ערב טוב לכולם, מקווה שכולם מרגישים טוב. יום ראשון, אנחנו עושים אימון מחולק לשניים היום. יש לנו חלק ראשון שאנחנו נעבוד על כוח, אנחנו נעשה חתירה ביד אחת, תרגיש שעובד על הידיים ועל הגב, ואחר כך אנחנו נעשה איזשהו מתקון, שהוא יהיה 4 כפול 6, 6 דקות כל חלק. נתחיל עם החלק הראשון, אני אסביר מה אני רוצה, ומשם אנחנו נתקדם. חתירה ביד אחת, אנחנו עשינו את התרגיל הזה הרבה פעמים. הרעיון הכללי, אני נמצא במנח שהגוף שלי נמצא מאוזן, אני יכול להישען עם היד על הברך, ואני יכול פשוט לקחת כיסא או משהו אחר, ולהישען עליו עם היד, העיקר שהגוף שלי יהיה מאוזן, וחצי מהמשקל שלי יהיה על היד, וחצי מהמשקל שלי יהיה על הרגל. אוקיי? זה השלב הראשון. מפה אנחנו עושים ככה, אנחנו נתחיל עם 2 סבבים של 15 חזרות בכל יד חימום, שהתרגיל הוא כזה, מכאן, מושך עד פחות או יותר חזה בטן כזה, חוזר חזרה, מושך, חוזר חזרה. עכשיו תסתכלו שנייה על הכתפיים שלי, מפה אני מושך, הכתפיים שלי לא זזות, הן נשארות באותו מקום. ברגע שאנחנו נתחיל לעלות משקלים, זאת אומרת, אם תיקחו משקל שהוא משקל יותר כבד, אתם תנסו לגייס גם את שאר הגוף בשביל להרים את המשקל. ואני רוצה שתנטרלו את זה, אני רוצה שתשתדלו להישאר כמה שיותר מאוזנים עם הכתפיים, וכמה שיותר לבודד את התנועה של היד. זאת אומרת, רק התנועה של המשיכה, זו התנועה היחידה שאנחנו מייצרים. החלק הראשון פה זה יהיה החימום, אנחנו נעשה 2 סטים של 15 חזרות בכל יד בתור חימום, ומיד אחרי זה אנחנו ניכנס לאמום של 2 דקות, זאת אומרת כל 2 דקות אנחנו מתחילים את הסט, שבסט אנחנו עושים בין 10 ל-12 חזרות עם משקל כבד, הכי כבד שיש לכם, בין 10 ל-12 חזרות, אוקיי? בכל יד, ומיד אחרי זה אנחנו נכנסים ל-10 חזרות של מאונטן קליימברס, שזה חלפות רגליים, 10 חזרות, זאת אומרת 5 בכל רגל, רק בשביל להעלות טיפה את הדופק, ושיהיה לנו איזושהי זרימת דם בתוך הסט הזה, אוקיי? אז זה מה שאנחנו עושים. 2 של 15 חזרות בכל יד, ומיד אחרי זה אנחנו מתחילים לעבוד לפי זמנים. בזמנים יש לנו 2 דקות, כל 2 דקות בין 10 ל-12 חזרות משקל כבד, ומיד אחרי זה 10 מאונטן קליימבר. סיימנו את זה לפני סיום 2 דקות, נחים, וזה הזמן מנוחה שלנו. יש? זה מה אנחנו עושים. אז מה אנחנו צריכים לטובת העניין הזה? צריכים איזושהי משקולת בינונית כזו בשביל החימום, ועוד משקולת אחת כבדה, כמה שיותר כבדה, יותר טוב. יש לנו? יאללה, אז בואו נתחיל חימום, סיבובי ידיים גדולים. וצד שני. ושוב לפנים. צד שני. פתח ידיים, פעם צד שמאל, פעם צד ימין. יד שמאל נוגעת בכתף ימין, יד ימין בכתף שמאל. מצוין. מפה, תסתכלו רגע על הגודלים שלי, ידיים בצדי הגוף, הגודלים שלי נצמדים אחד לשני, אוקיי? מכאן לכאן, בואו נעשה 20 חזרות כאלה. הגודלים פה פונים קדימה, פה פונים אחד כלפי השני, אוקיי? היד עושה איזושהי מין רוטציה כזו. – 20 חזרות כאלה. לא, אני צריך את המעבר. מי שסיים 20 חזרות, מלמעלה למטה, מרים את הידיים, מוריד. כפות ידיים לפנים,
ועכשיו אני מסובב את היד ככה שהאגודל הוא אחורה. אוקיי? אגודל אחורה. בואו נעשה גם איזה 10-15 כאלה. מצוין. דפוס פיסוק, מלמטה למעלה. סווינג. להתיישר עם האגן. ומושך ימין, שמאל. יופי. ברך עולה, פותח סיבוב גדול החוצה. ואותו דבר פנימה. מצוין, עקב אחורה. וברך למעלה. אוקיי, שחררו את הידיים. סיימנו את החימום, עכשיו אנחנו ניכנס לחימום הספציפי, אנחנו נעשה חתירה ביד אחת, 2 סטים של 15 חזרות בכל יד. עוד פעם, אם אתם רוצים להשתמש בכיסא, אפשר להשתמש בכיסא, אני מניח את המשקל שלי על הכיסא, ומכאן מושך, או האמה מעל הברך, ומושך 15 חזרות בכל יד, משקל יחסית בינוני. בבקשה, עבודה. חמש עשרה חזרות בכל יד. תזכרו מה שאמרתי על הכתפיים, תשתדלו שהכתפיים שלכם יישארו מקבילות לרצפה, לא לעבוד עם הכתף, לנסות לבודד ולעבוד רק עם היד, רק היד מושכת. חמש עשרה חזרות בימין, 15 חזרות בשמאל, 15 בימין, 15 בשמאל. לא צריך לנוח באמצע. כן, פעמיים. יפה מאוד. סיימנו? אוקיי. אנחנו נכנסים עכשיו ל10 דקות של עבודה. כל 2 דקות אני נותן קיו, כל 2 דקות אני אומר מתחילים, וב2 דקות האלה אנחנו עושים בין 10 ל-12 חזרות חתירה עם משקל כבד, ומיד אחרי זה סיימתי את ה-10-12 חזרות האלה בשתי הידיים, פעם ימין, פעם שמאל, אני נכנס ל-10 mountain climbers. בסדר? הדבר את בלי המאונטן קליימבר. יש? כולם מוכנים? חממנו, השרירים כבר חמים, אפשר לעבוד עם משקל כבד. 10 שניות אנחנו מתחילים לעבוד. עוד 5, עוד 3, 2, 1, עבודה. בין 10 ל-12 חזרות עם המשקל הכי כבד שאתם יכולים, בלי להזיז את הכתפיים. לעבוד כמה שאפשר, בלי להזיז את הכתפיים.
עופר, שים את האמה, לא את כף היד מעל הברך, אלא את האמה. כן, בדיוק. ככה אתה יותר מקביל לרצפה. סיימנו שתי ידיים, 10 mountain climbers ונחים. נשתדל לנטרל את הכתפיים. יש לנו עוד דקה. מה זה מאחורה? לא הבנתי. רן, סבב אחד או שני סבבים? לא, אחד. אנחנו עוד חצי דקה מתחילים את הסבב השני, כן? כן, כן. אנחנו עושים את זה בסבב של 2 דקות. מי שסיים, נח, ואנחנו מתחיל את הסבב הבא. עוד 15 שניות. עוד 10. כן, 5 סבבים. 1 עשינו, יש עוד 4. 5 שניות מתחילים. 3, 2, 1, עבודה. בין 10 ל-12 חזרות. יד ימין, 10-12 חזרות יד שמאל. חצי דקה עברה. מי שסיים, נח, ואנחנו נמשיך. עוד חצי דקה, מתחילים סבב שלישי. עוד 20 שניות. יאללה, מוכנים? 10 שניות. עוד 5, עוד 3, 2, 1, עבודה. לקבע את הכתפיים, ומי שמסיים, mountain climbers.
עוד חצי דקה. אוקיי. הסבב הבא שלנו, אנחנו עושים בדיוק עם אותו משקל, רק אני רוצה לשנות את הזמנים. מה שאני רוצה זה ככה. במשיכה אני מושך כמה שיותר מהר, בירידה אני סופר 3 שניות. משיכה מהירה, 3 שניות למטה. אוקיי? עוד 15 שניות אנחנו מתחילים. בדיוק אותו דבר, רק שינוי בזמנים של העבודה. אוקיי? משקולת הכי כבדה שיש לכם. עוד 5 שניות מתחילים. עוד 2, 1, עבודה. משיכה מהירה, 3 שניות לשחרר למטה. מה? מה איתה? עבדי. נכון. דקה עברה. עוד חצי דקה אנחנו מתחילים את הסבב הבא. זה הסבב האחרון שלנו. בסבב האחרון שלנו אנחנו עושים 3 שניות למעלה, 3 שניות למטה. מפה, 1, 2, 3, 1, 2, 3. אוקיי? 3 שניות במשיכה, 3 שניות בשחרור. מוכנים? 5 שניות מתחילים. עוד 3, 2, 1, עבודה. 3 שניות במשיכה, 3 שניות בשחרור. לעבוד סופר סלואו, הכי לאט שאתם יכולים. כמו שאני רואה, 3 שניות זה לא בדיוק משהו שאתם סופרים, אז תספרו עד 5. מ-1 עד 5 למעלה, מ-1 עד 5 למטה. כי 1, 2, 3 זה לא 3 שניות. חצי דקה עברה. מה הבעיה בשלוש שלי? שלוש שלכם מהירות. 3 שניות מאוד מהירות. 1, 2, 3. 1, 2, 3. מאונטן קליימברס. מי שסיים, מאונטן קליימברס. סיימנו? ומאוד. לנוח, לנשום אוויר.
שתו מים ואנחנו נמשיך הלאה. טוב, בואו נסביר. חלק השני שלנו. חלק השני מורכב מ4 אמרפים. כל אמרפ אנחנו עושים 2 תרגילים. אנחנו עושים 2 תרגילים בראשון, 2 תרגילים באמרפ השני, באמרפ השלישי אנחנו חוזרים לתרגילים של הראשון, ובאמרפ הרביעי אנחנו חוזרים על התרגילים של השני. אוקיי? התרגילים הם כאלה. התרגיל הראשון שלנו מתחיל מפה, אני לוקח את המשקולת ואני עושה hang clean, זאת אומרת מהעמידה, מפה לכתף, לחיצה למעלה, חוזר לפה, אני לא יורד למטה, אני נשאר זקוף. מחליף יד, לחיצה וחוזר. מפה למעלה, חוזר, מפה למעלה וחוזר. לא יורד למטה, אנחנו בדרך כלל עושים את זה, אני לא יורד למטה, אוקיי? לא יורד למטה. לנצל את העניין של הטיפה תנופה עם הברך, בשביל שתהיה לי לחיצה יותר קלה, וכמובן שתשתמשו במשקל שאתם בדרך כלל משתמשים לתרגיל המלא, אוקיי? אז זה התרגיל הראשון שלנו, 12 חזרות כאלה. סיימנו אותו, אנחנו עושים 12 חזרות בשתי הידיים ביחד. סיימנו אותו, נכנסים לגובלט סקווט, מפה, יושב עד למטה, עולה, יושב עד למטה, עולה, 12 חזרות כאלה. זאת אומרת, 12 hand clean press ו-12 גובלט סקווט. הדווה במקום הגובלט סקווט, אתה עשי סווינג. בסדר? במקום הסקווט. יש? זה החלק הראשון שלנו. אם כולכם מוכנים, נתחיל לרוץ על זה. הבנו, אנחנו עושים 2 תרגילים. לחיצה וגובלט סקווט. 6 דקות. עוד 10 שניות תהילים. עוד 5. עוד 3, 2, 1. עבודה. התחלנו 6 דקות. 12 לחיצות, בלי להתכופף, בלי להתכופף. בדיוק, מפה, לקחת תנופה ולחיצה למעלה, בלי להתכופף. 12, 6 בכל יד, ומיד אחרי זה 12 גובלט סקווט. סיימנו, חוזר חלילה. עבודה כמה שיותר מהירה, אנחנו עושים אמרפ as many reps as possible. סבבה לגמרי, הדווה. עופר, מה קורה? תנ"ך? 12 ו-12 סקווט. ומיד אחרי זה ממשיך 12 ו-12. לא עוצר. עד שה-12, 6 דקות נגמרות. כמה שיותר חזרות יותר טוב. יש לנו עוד 4 דקות. אתה יכול להגיד כן, אני מקשיב לך, אני אוהבת אותך. להמשיך. תגיד, אני מקשיב לך, אני אוהבת אותך. חובת אהובה עליי עם כל הבנות. גם אם היו לי עוד 10 בנות, אז היית אהובה עליי.
זה לא מפריע לך פה. כי זה מפריע לי. לא, זה לא. תשים את זה לשני. חבר'ה, יש לנו עוד 3 דקות, לא לעצור, לא לנוח. עוד 2.5. שתי דקות אחרונות. עוד 1.5 דקות. דקה אחרונה. אפשר לעשות אחד לכל אחד. ולא. אבל לא. 40 שניות יש לנו עד הסוף. חצי דקה. עוד 20. עשר אחרונות. עוד 5, 3, 2, 1, מנוחה. יש לנו דקה מנוחה, ואנחנו ממשיכים לסבב הבא. בסבב הבא אנחנו עובדים על הרצפה. 2 תרגילים יש לנו. הראשון זה Russian twist, מעביר משקולת מצד לצד, 12 חזרות, אוקיי? תרגיל שני שלנו, ממשיכים לפלנק, 12 נגיעות כתף, אוקיי? 2 תרגילים, Russian twist ונגיעות בכתף, 12 חזרות מכל אחד, 6 דקות. חצי דקה אנחנו מתחילים, שתו שלוק מים, ואנחנו נעבוד. יאללה, 15 שניות, תתארגנו. מוכנים? עוד 5, עוד 3, 2, 1, התחלנו. כמה שיותר חזרות, כמה שיותר סבבים, תנו עבודה. דופק גבוה, לא לנוח. 12, 12, 12, 12. איך עושים את הרשת משקולת? כן, Russian twist עם משקולת. כן. או עם הרגליים למעלה? אם את יכולה עם רגליים למעלה, מצוין. רק קול. וזה תשים רגליים למעלה. Russian twist, תשתדלו שהרגליים שלכם יהיו למעלה.
חבר'ה, 6 דקות לא קמים מהמזרון. אוקיי? דקה עברה. עופר, נגיעות כתף, לא שכיבות צמיחה. אני אעשה בכל דקה 1. 2 דקות עברו. אתם עושים פלנק, להחזיק בטן חזקה בפנים. כמה שיותר חזרות, בלי מנוחה. שלוש דקות עברו, יש עוד 3. כשאתם עושים את הפלנק עם הנגיעות כתף, תשתדלו שהכתפיים שלכם יישארו מקבילות לרצפה. הבטן צריכה לייצב את כל הגוף. אם אתם מתנדנדים כמו לולב, הבטן שלכם לא מייצבת אתכם. עוד 2 דקות. אפשר לעשות רק כאילו אחרי הסיבוב הזה וזהו. נו. למה? 1.5 דקות. תשאר לי. דקה אחרונה, לא לוותר לעצמכם. אני יודע שהבטן שורפת. - 40 שניות. איך אתה יודע? אתה קוראים לך אגב. פלוס תעשה, זה או לשבת על המוצח או לשבת בסופה. לא חודש האחרון, יש הרבה הצפה. חצי דקה. וכל 20 שנה האחרונות. עוד 20 שניות. על הספה.
עבודה גדולה. בחיים. 10 אחרונות, עוד 5, עוד 3, 2, 1, מעולה, סיימנו את השני, אנחנו חוזרים בחזרה לאמברפ הראשון, יש לנו דקה מנוחה, שלוק מים, ומתחילים מההתחלה. הנד קלין פרס, וגובלט סקווט. יש? שוחררת, כן. תסתכלי את המגבת, איזה שחורה היא. מה זה? לא בכלל שחור. צד שני. יאללה, 15 שניות מתחילים. סבב שלישי. הנד קלין פרס, מפה, אוקיי? ומיד אחרי זה, גובלט סקווט. מוכנים? עבודה. אני גם יכולה לעשות סווינג. כי אני עשיתי דדליפט ביום שישי. לא שייך. תגיד, כן. משפחת עמיאל, איפה נעלמתם? התחלנו לעבוד. עבודה, עבודה, עבודה. עדי, תשתדלי יד על יד האוזן. תשתדלי. דקה עברה. 12 ו-12, כן? בלי מנוחה ובלי כלום. אפשר לעשות סווינג? מה זה משנה? לא, אני רוצה סקוט. שיבי תחת את זה. שתי דקות עברו. היית צריך לשים שני זו.
ואנחנו נכנסים לשתי דקות האחרונות שלנו. 2 דקות. נמשיך עד הסוף. עוד 1.5 דקות. דקה אחרונה. שלושים שניות אחרונות, לא להישבר, עד הסוף. עד הסוף. עוד 20. 15 שניות. זה הסוף. 10. עוד 5. 3, 2, 1, פגז, מעולה. דקה, מנוחה, ואנחנו יורדים לבטן. חצי דקה אנחנו ממשיכים, 2 תרגילים, ראשן טוויסט, משקולת מצד לצד, עשינו, ומיד אחרי זה 12 פלנק, נגיעות כתף. הכתפיים שלי לא זזות מהמקום, אוקיי? אותו מקום. לא את זה. בסדר? מוכנים? 3, 2, 1, התחלנו. 6 דקות עבודה, יאללה, תנו בראש. חצי דקה עבודה, התחלנו לעבוד כבר מזמן. דקה עברה.
עוד 4 דקות. סיימנו חצי, יש לנו עוד 3 דקות. 3 עברו, יש לנו עוד 3. כשהם עושים פלנק, לגייס את הבטן ולהשתדל שהכתפיים לא ירקדו. עוד 2 דקות נשארו. דקה וחצי. יאללה, לא לוותר, לא לוותר. יש לנו עוד דקה. דקה ואנחנו מסיימים. ,40 שניות. עוד 30. ,20 אחרונות. עד הסוף, עד הסוף. עוד 10. עוד 5. עוד 3, 2, 1. כל הכבוד, יפה מאוד. סיימנו אימון. תשמעו קצת אוויר, נעשה מתיחות. קרעתם את הכתפיים וקרעתם את הבטן. יפה מאוד.
כולם מרגישים טוב, הכל בסדר? עופרה, הכל בסדר איתך? יופי. עדי? יאללה, בואו נשחרר קצת כתפיים, שחררו ידיים מצד לצד. צד לצד. ומפה למעלה. נרים להוריד. מצוין. בואו נרד לרצפה. עמידת 6. אצבעות של החגליים בפוינט. מפה מוריד את הישבן אחורה. ידיים קדימה. ונכנס עם הראש בין הידיים. למתוח. ולהתיישר. ועוד פעם. מותח אחורה. ולהתיישר. שוב. ולהתיישר. מפה. מוציא את החזה החוצה. ומעגל את הגב. מוציא את החזה החוצה. למטה. ומעגל את הגב. בואו נעשה את זה עוד פעמיים. עוד פעם אחת. ולעגל. מצוין. מכאן. מכניס את יד ימין מתחת ליד שמאל. נשען על הכתף ומוריד את כל המשקל של הגוף על הכתף. נסו להצמיד את הכתף לרצפה. להתיישר, להחליף ידיים. יד שמאל נכנסת מתחת לימין, ולנסות להצמיד אותה לרצפה. נחליף. עוד פעם אחת, צד שני. מעולה, בואו לעמידה. שחררו את הכתפיים. יד עולה לפנים. ויד שנייה. בואו נעשה את זה עם סיבוב. ויד שנייה. מצוין, שחרר את הכתפיים, יד עולה למעלה, מאחורי העורף, מותח מרפק אחורה. יד שנייה. שחרר, סובבים. נרים כתפיים למעלה, אחורה ולמטה. שוב, שוב. עוד פעם, ולנעול. לנעול ידיים ארוכות, אוזן לכתף ימין. צד שני. עוד פעם לימין. צד שני. נוסיף יד על הראש ונמתוח. מבט למטה. צד שני. ומבט למטה. יופי. מבט ימינה, שמאלה. שחק קצת עם הכתפיים, שחרר את הצוואר. שחרר את הידיים. צבעות למעלה, מותח אליי. יד שנייה. למטה. יד שנייה. שחרר ידיים, שחרר כתפיים. חבר'ה, תודה רבה לכם, שיהיה לכם ערב טוב. נתראה מחר ב-7, שימון.